אני עכשיו מתחזק מזה. קודם כל מזל טוב למאיר וזורית. ורציתי לחזק את הקהל הקדוש. מי שלא היה באומן מפסיד חוויה של החיים. רגע, עוד פעם, מי שלא היה באומן... איזה דיבור! תודה. מי שלא היה באומן מפסיד חוויה של החיים. לולי רבנו, רחת עלינו. וואלה. מה, מתי היית באומן? לפני שנתיים. ואתה באורות? לא הבנתי. אתה שמח באורות? בטח, קיבלתי אורות ובזכות אשתי הקדושה. אשריך, אשריך. אני מחזק אותה, שגם השם יזכה אותה, שגם היא תלך לרבנו. אשריך, אשריך. ותחזור בתשובה. לירון בת רימונה, אוהב אותך נשמה שלי. אשרינו, אמן, אמן. לימור בת? רימונה. בעזרת השם שתזכה לשמחה, לתשובה שלמה. אמן, זרע קודש. שתעריך את האהבה שיש לך אליה. אשריך. אשתי הקדושה. עכשיו זה חף לאכל בקטנה. כן, אנחנו פה במושב הכי שמח, בר מצווה. מאיר וזורי. איך? הבן היקר, איך קוראים לו? אפיק, אפיק. אפיק, אוקיי. אפיק בן דוד. כמובן, רגע, יש עוד משהו קטן. נראה את ההשגחה פה, טוב, טוב, יותר טוב. ובאמת, הוא הולך פה. הופ, הופ. בוא'נה, אני חזק. חזק חזק.